כעת לסיפור מרגש ביותר, סיפור עם משמעות אדירה לכל אחד ואחת, אבא ואמא שיש להם ילדים ברוך השם והם רוצים לזכות לנחת, נחת קודש, בלי דפיקות לב, בלי עגמת נפש. תאזינו לסיפור הבא, סיפור שהתרחש כמה ימים לפני שמרן פוסק הדור הרב אלישיב אושפז בפעם האחרונה בחייו בבית החולים שערי צדק בירושלים. הסיפור הזה הגיע למערכת רדיו קול חי תקופה קצרה לאחר פטירתו של מרן הרב אלישיב, פקס שמספר את הסיפור הבא. פניתי לשליח, שאלתי אותו, אני מתפלל תפילת השלה, התפילה שבשבוע הזה יאמרו אותה יהודים רבים, ולצערי אני זקוק להרבה נחת, כרגע אין לי את זה. מה אני עושה? מה עוד אפשר לעשות? ואז הוא שלח את אותו שליח למרן פוסק הדור הרב אלישיב. השליח הגיע לביתו של הרב אלישיב, התשובה הייתה מדהימה. מיד כל הסיפור בשלמותו, אנחנו אומרים שלום וערב טוב לגאון הרב ראובן צבי כהנא, ראש כולל שומע תפילה בכותל המערבי בירושלים. ערב טוב ושלום רב. הסיפור הזה ניסינו להתחקות אחרי השליח, התקשרנו לאותו בן אדם ששלח את הפקס למערכת רדיו קול חי אחר פטירתו של מרן הרב אלישיב. מסתבר שאתה היית השליח, נכון? אם תספר לי את הסיפור, אולי אני אדע יותר. סיפור של יהודי שהגיע אליך, ואותו יהודי טוען שהוא נוהג לומר את תפילת השלה. הוא פונה אליך, הוא היה בערב ראש חודש סיוון באחד מהמקומות הקדושים, הוא התפלל לתפילת השלה, הוא פוגש אותך באיזשהו מקום באמצע החיים, מתייעץ איתך מה הוא יכול לעשות עוד מעבר לתפילות הרבות, ואתה מציע לו, אני אתייעץ עם הרב אלישיב ואני מגיע אליו הרבה, אני אגיד לך מה הרבי אמר, כך בהגדרה הירושלמית על הרב אלישיב. זוכר סיפור כזה? ודאי שזוכר. אוקיי, בוא תספר לנו את הסיפור, מה ביקש אותו יהודי, אתה פנית למרן הרב אלישיב ומה ענה הרב אלישיב. למעשה ככה, כשהיהודי הזה פנה אליי, הוא אמר לי שיש לו ילד אחד שהוא לדאבוננו קצת ירד מהדרך, וכשאני אומר קצת, אני אומר את זה בלשון המעטה, יש לו הרבה כאב לב על זה, והוא לא יודע מה לעשות, הוא הרבה דמעות כבר שפך, הוא היה כבר בהרבה מקומות הקדושים, ואז הוא שואל אותי בתור ידיד, מה אני יכול להציע לו, שיהיה לו נחת מהילדים. אמרתי לו, תראה, אני מתייעץ הרבה עם הרב אלישיב, אני אדבר איתו, ואני אשאל אותו לפי התשובה שלו, אז אני יוכל לענות לך. ואז אתה פונה לרחוב חנן 10, מגיע לביתו של מרן פוסק הדור הרב אלישיב, ואז הרב אלישיב אמר לי שהכי טוב זה להזכיר אותו בכותל המערבי. כמובן שהתפילות צריכות להיות מלוות בלימוד, ופה המסר הגדול בעצם, הרב אלישיב אומר לך, תפילת השלה, תפילה קדושה מאוד, הכל טוב ויפה, אבל אי אפשר להגיע למקסימום עם התפילה הזאת, אם לא משלבים את התפילה הזאת בתוך מסגרת לימודית. כמובן, היות ושהתפילות תתקבלנה, התפילות צריכות להיות, כמו שכתוב בגמרא, בין עמידי דגורסה, באותו מקום שלומדים, התפילות מתקבלות בהרבה יותר, וככה באמת עשינו. הזכרנו את שמו. אז בוא סליחה, הרב כהנא, שאני קוטע אותך, כדי להסביר למאזינים מדוע הוא מגיע אליך, ומה הקשר שלך לסיפור. אתה בעצם מחזיק כולל חצות לילה, כבר שידרנו על הכולל הזה במסגרת שידור מיוחד שערכנו על הכותל המערבי, בין היתר הזכרנו גם את הכולל שומע תפילה בכותל המערבי מדי חצות לילה, ואתם סיפרתם אז שאתם לומדים שם סדר לימוד בסדר קודשים, כפי שהורה מרן הרב אלישיב, והוא בעצם פונה אליך כאחד שנמצא כל לילה בכותל המערבי, מבקש להתייעץ איתך, אתה מדבר עם הרב אלישיב, הרב אלישיב אומר תפילת השלה, קדוש וטהור, אבל חייבים לשלב את זה במסגרת לימודית. אתה מציע לאותו יהודי שאתם תעשו עבורו את העבודה, הוא מצטרף, הוא מגיע לכולל באופן פיזי, הוא לומד איתכם, אומר את תפילת השלה, וכך בעצם מיישם את מה שהרב אלישיב הורה. להתפלל, אבל בתוך שעה של לימוד, גם תפילה, גם לימוד, כמו שאתה הזכרת, הרב כהנא, בין עמודי דגורסה, נכון? אמת, ממש ככה. הלימוד עוזר לתפילה להגיע יותר למעלה ויותר מהר, וכמובן שאנחנו הזכרנו את השמות שהוא ביקש להזכיר, וברוך השם שראינו הרבה תוצאות. והילד הזה כאמור כבר בדרך חזרה, בלי להשוות למה שהיה לפני שנה, ברוך השם זה מה שקורה היום, בדקנו את הדברים לפני ששידרנו, הגענו לאותו יהודי, שוחחנו איתו והחלטנו להעלות את האייטם הזה, כשהוא כל כך אקטואלי ורלוונטי בשבוע הזה, שבוע שבו חל ערב ראש חודש סיוון,
אותו יום שבו יאמרו מאות אלפי יהודים בארץ ובעולם את תפילת השלה לבנים מבורכים בתורה ובמעשים טובים. כאמור, אנחנו פעם ראשונה כאן חושפים את המסר המיוחד ממרן הרב אלישיב, שהתפילה מומלצת שהיא תהיה משולבת בתוך מסגרת של לימוד. אגב, מסגרת הלימוד בכולל שומע התפילה היא מסגרת שנקבעה על ידי מרן הרב אלישיב בשעות הלילה, בכותל המערבי מדי לילה, אפשר לראות את זה, אבל לסיפור הזה יש המשך, כמו שסיפרתם לי לפני השידור. אתם בעצם פונים עם הסיפור הזה לנהריה, מגיעים לביתו של האדמו"ר רבי דוד אבוחצירא מנהריה, ואז הוא אומר לנו דבר מאוד מפליא ומאוד מעניין. היות ואנחנו משפחת כהנים מיוחסים, והעבודה בבית המקדש נעשתה על ידי הכהנים. אז לפני שממשיכים, אולי כדאי שתספר למאזינים, אנחנו כהנים מיוחסים, פרט נמק והסבר. אבא שלי זיכרונו לברכה היה האדמו"ר מספינקה מירושלים, בעל הגדולת מרדכי. מרן הגריץ דושינסקי היה אומר שהוא לא מכיר עוד משפחה אחרי המלחמה, משפחת כהנים מיוחסים כמו המשפחה שלנו. אוקיי, אז אתם עדיין באמצע המסר של האדמו"ר רבי דוד אבוחצירא, הוא אומר לכם שהיות והעבודה בבית המקדש נעשית על ידי כהנים, ואתם כהנים מיוחסים לכן. היות ואנחנו השליחים של עם ישראל כשבית המקדש היה קיים, אז גם עכשיו אנחנו צריכים להתפלל ולהעביר את הבקשות לקדוש ברוך הוא. אז יש לנו כאן מתכונת מושלמת, הוראה של הרב אלישיב לשלב את תפילת השלה על ילדים טובים בערב ראש חודש סיוון בתוך מסגרת של לימוד. על כך מוסיף האדמו"ר רבי דוד אבוחצירא לעשות את זה באמצעות כהנים מול קודש הקודשים של בית המקדש, והקונספט הזה יכול להתרחש ומתרחש מדי לילה בכותל המערבי בירושלים באמצעות כולל שומע התפילה שבראשותכם הגאון הרב ראובן צבי כהנא. גם את זה בדקנו לפני השידור, השירות אינו כרוך בתשלום. כל מי שרוצה שהילדים שלו יוזכרו בחצות הלילה של ערב ראש חודש סיוון, במסגרת לימוד מיוחדת של סדר קודשים בכותל המערבי על ידי כהנים מיוחסים, צריך רק לשלוח פקס עם שמו, כתובת, מספר הטלפון ושמות הילדים לפקס שמספרו הרב כהנא 02 566 5757 02-566-5757, אני מדגיש שוב, השירות אינו כרוך בתשלום, 02-566-5757, ערב ראש חודש סיוון, מול קודש הקודשים, כותל המערבי, על ידי כהנים מיוחסים בסדר תפילה ולימוד, שנקבעו על ידי מרן הרב אלישיב זכר צדיק וקדוש לברכה, על ידי כהנים מיוחסים, כפי שהורה האדמו"ר רבי דוד אבוחצירא שליט"א. אילו שרוצים לצרף בקשה נוספת, או שהתפללו עליהם מעבר ללילה אחד של ערב ראש חודש סיוון, לא באמצעות הפקס, אלא רק באמצעות הטלפון של כולל שומע התפילה, 0722-81-85-82. שוב, הפקס 02-566-57-57, בלי שום תשלום. מספר הטלפון של המוקד 0722-81-85-82. אתם צריכים לציין על הפקס את השמות שלכם, כתובת, מספר טלפון ושמות הילדים לתפילה, לנחת קודש, בלי שום עוגמת נפש בעזרת השם. הרב כהנא, לסיום. אנחנו יוצאים כרגע למסגרת לימוד מיוחדת בכולל. ידוע על משה רבנו שהוא עלה 3 פעמים 40 יום לשמיים. כשאנחנו מתבוננים בלוח השנה, אנחנו רואים שמערב ראש חודש סיוון ועד ליל האמצעי של ראש השנה, יש לנו בדיוק 120 יום שהם 3 פעמים 40 יום, כמו שמשה רבנו. וידוע עוד דבר, כתוב בכתבי הארי שהיום הראשון של ראש השנה זה יום הכתיבה, והחתימה מתחילה כבר ביום השני של ראש השנה. אנחנו בעזרת השם, כל אלו שיבקשו שיתפללו אליהם את 120 יום, יהיה להם בעזרת השם בליל שני של ראש השנה, נהיה בעזרת השם בכותל עם מניין כהנים מיוחסים, במיוחד עבור כל אלו, שגם כן בחיתום יוזכרו כל השמות האלו לטובה ולברכה. כמובן, אנחנו מודים לך, הגאון הרב ראובן צבי כהנא, ראש כולל שומע התפילה בכותל המערבי בירושלים. כל מי שרוצה שיתפללו על זרעו, שיהיה זרע קודש ולא יגרום לו לעוגמת נפש, צער וייסורים, לא בגוף ולא בנפש. השירות אינו כרוך בתשלום. פקס 02-566-57-57, צנו שם, כתובת, מספר טלפון ואת שמות הילדים
בעזרת השם יתפללו עליהם מניין כהנים מיוחסים. בערב ראש חודש סיוון, חצות הלילה, מול קודש הקודשים, בסדר תפילה ולימוד מיוחדים שקבע מרן הרב אלישיב זכר צדיק לברכה. אם אתם רוצים בקשה מיוחדת או תפילה 120 יום עד ליל ראש שנה, תקשרו למוקד 0722 81 85 82. הגאון הרב ראובן צבי כהנא, ראש כולל שומר תפילה בכותל המערבי ירושלים. תודה רבה. תודה ולילה טוב.